בוא נדבר על משהו שהרבה לא מדברים עליו, ויותר גרוע מזה, לא שמים לב אליו. כרגע סיימתי פגישה עם בעל מקצוע מאוד מאוד מכובד, מעל גיל 50, מאוד מרשים בידע ובמקצועיות שלו, ועדיין, אם מישהו היה יושב מולו, היה חושב שיושב מול בן אדם לא ממש אינטליגנטי ובטח לא מאימן. האמת שהרגשתי את זה מיד בתחילת השיחה, ומאחר ואני מאוד ערני לדברים האלה, אפילו ערכתי רישום עד חצי הפגישה שכבר התייאשתי מלספור. על מה אני מדבר? על טיקים. יש כאלה שקוראים לזה טיקים, יש כאלה שקוראים לזה כל מיני מחוות. אתם מכירים את האנשים שהם פשוט מעבירים נגיד יד בשיער כל כמה דקות, או שהם צריכים לעשות איזה תנועה כזאת, או אנשים שמשחקות הרבה בשיער תוך כדי פגישה? יש מחוות שאנשים לא שמים לב אליהם או עושים אותם מעט. שחקני פוקר ממש מתאמנים בלזהות מתי בן אדם מגיב בצורה מסוימת, כשהוא מתלהב, כשהוא מתרגש, כשהוא לא מרוצה, כשהוא מפחד. אבל אם הייתי אומר לכם שהיה יושב מולכם בן אדם ובחצי שעה פגישה, תקשיבו טוב, בחצי שעה פגישה, אני ספרתי 19 פעם הוא עשה ככה והוא עשה 29 פעם ככה בחצי שעה, זאת אומרת שבממוצע כמעט אחת לדקה הוא עשה את שתי הפעולות. תקשיבו טוב, זה פשוט היה מטורף, אי אפשר שהיה להתעלם מהדבר הזה. היה לו עוד איזשהו טיק שמדי פעם הוא היה מסתכל עם העיניים כלפי מעלה תוך כדי הפגישה, וכש, איך אומרים, התקדמה הפגישה, אמרתי, תראה, באת אליי לייעוץ וחשוב לי להיות מאוד מאוד להיות כנה איתך. יש משהו שאתה עושה שאני לא יודע אם אתה מודע או לא מודע, ותבינו, רוב האנשים לא מודעים לזה, וזה החשיבות בשיעור הזה. וזה יהיה בסדר מבחינתך שאני אתן לך איזושהי ביקורת בונה. עכשיו תבינו, אני אמור להיות איש המחירות, אתם תמיד חושבים שזה הבן אדם הכי נחמד בחדר, לא יפה להעליב את הלקוח, אם הוא לא מודע לתיקים הוא יעלב, אם הוא מודע לתיקים הוא בטוח יעלב. אז אני לא מחפש להעליב חס וחלילה, אני תמיד מחפש לשפר את הבן אדם, זה מאוד חשוב איך אתם מעבירים את אותה ביקורת. פשוט שאלתי אותו בעדינות אם הוא מודע לזה, אם הוא מבין מה הנזק, והוא פשוט לא היה מודע לזה, הוא היה בהלם כשאמרתי לו את הדברים האלה, שאפילו ספרתי והראיתי לו שספרתי תוך כדי הפגישה, פשוט הייתה לי עת ביד, היה לי דף נייר שרשמתי הערות לגבי הפגישה וסימנתי. זה מדהים שברגע שהבאתי את זה לתשומת ליבו מכאן לכאן, הוא פשוט אוטומטית יכל להפסיק לעשות את מה שהוא עשה קודם. הפכתי את זה להיות במודע. אתם יכולים לעבוד על הדברים האלה, אבל קודם כל אתם צריכים להיות מודעים אליהם. צלמו את הפגישות שלכם, תסתכלו על עצמכם, תסתכלו אם יש מחוות מסוימות שחוזרות על עצמם. זה יכול להיות זה שאתם משחקים עם העת ביד, יכול להיות מחווה שאתם מעבירים את היד בשיער, עושים ככה באף שבכלל מעורר חוסר אמינות או כל דבר אחר. אבל תחשבו שיושב מולכם בן אדם ש-29 פעם בחצי שעה עושה ככה, תחשבו, או עושה כל מיני תנועות כאלה, ממש את אותה תנועה, כן, עושה ככה ואז עושה ככה 19 ו-29 פעם. אמרתי לו, תראה, זה לא משנה כמה אתה חכם וכמה אתה מרשים, אם אני צריך לרכוש ממך שירות ואני רואה את זה וזה מפריע לי ואי אפשר שלהתעלם מזה, זה מוריד לי מהחשק לעשות איתך עסקים, זו האמת, זו השפה הפשוטה. והוא פשוט אמר, אני מה זה מעריך את זה, אני באמת מעריך שאמרת לי את זה. אז קודם כל תהיו מאוד עדינים, אתם מזהים תנועה כזאת או מחווה כזאת או טיקים כאלה אצל בן אדם שאתם יושבים. ואם אתם חושבים שאולי לכם יש כאלה, או אתם לא מודעים לזה, שימו מצלמה שמצלמת אתכם תוך כדי הפגישה ותצפו בעצמכם. פגישה של שעה תחשוף לכם את הכל, כי לאט לאט אתם תשכחו שבכלל יש שם מצלמה, ואתם תהיו אתם, ואתם תראו אם אתם, יש לכם טיקים או אין לכם. איך מטפלים בזה? זה כבר עולם ומלואו, לא נכסה את זה עכשיו, אבל הרעיון זה קודם כל להיות מודעים לזה, וכן, יש תרגילים שאפשר לעשות ולהימנע מכל מיני מחוות מסוימות ופשוט להעלים אותם לחלוטין. עוד דבר חשוב, שימו לב, אני אף פעם לא חושש להגיד את האמת ללקוח, כל עוד אני עושה את זה ממקום טוב ולא לפגוע בו, וכן, הלקוח הזה התחיל אצלנו שירות, נעזור לו גם בזה וגם בכמובן לקדם את העסק שלו. אז תמיד תהיו אמיתיים, תמיד תהיו כנים, תמיד תבואו מנקודה טובה ותמיד שפרו את החולשות שלכם כדי להיות בן אדם יותר טוב ממה שקמתם בבוקר. חברים, אני מקווה מאוד שאהבתם, אנחנו נתראה בשיעור של מחר, שיהיה אחלה יום, ביי ביי.